אוקיי, אני אראה לכם איך עושים בעזרת המחשבון טרינום, ככה בשיטה נחמדה, מבלי באמת הרבה לדעת על הטרינום, ובכל זאת אנחנו יודעים עד כמה חשוב לקחת ביטויים כאלה ולהפוך אותם לסוגריים. אז אנחנו משתמשים במחשבון בדבר שנקרא מוד 5-3, שרובנו מכירים את זה עבור משוואה ריבועית, מוד 5-3, ואנחנו מכניסים את המקדמים A, B ו-C. 1 מינוס 5 ו-6, אז 1 שווה מינוס 5 שווה 6 שווה שווה. המחשבון כתב x שווה 3, אני כותב x שווה 3 ו-x שווה 2. המחשבון פתר לי את המשוואה בעצם, כאילו כתוב פה שווה ל-0, אבל אני מעוניין בסוגריים. אז כל מה שאני עושה, אני מעביר אגף בחזרה את ה-3 של ה-x, x מינוס 3, ואני מעביר אגף x מינוס 2. תמיד אני ממליץ, אחרי שייצרת סוגריים, לפתוח אותם שנייה אחת בראש, לראות שזה בסדר, במיוחד לפחות להכפיל את ה-x ב-x ואת המינוס 3 במינוס 2, ולראות שזה תקין. כמובן מי שמסוגל לעשות בראש את שאר העבודה, שיעשה. בואו נעשה את השני. שימו לב שבשני יש קאץ' קטן, ונניח ולא שמנו לב, כי זה החוכמה כרגע במה שאני מראה לכם, לא שמנו לב שאפשר לצמצם פה ב-2. דרך אגב, אנשים נוטים לצמצם ב-2 ולהעלים את ה-2, שזה טעות. עושים בלבול בין משוואה לבין תבנית מתמטית. אם אני פותר משוואה, אני יכול לצמצם את ה-2 ולהעלים אותו. אם אני צריך לשמור על השקילות המתמטית, אז ה-2 הזה צריך כמובן להישמר. אם זה לא משוואה, אם זה תבנית. אוקיי? יש תמיד בלבול בנושא הזה. אוקיי, אז נניח ואני בכלל לא שם לב ואני לא מצמצם. שוב פעם אני נכנס למוד 5-3, ואני מכניס את המקדמים. 2 מינוס 10, 12, 2 שווה, מינוס 10 שווה, 12 שווה שווה. שימו לב, המחשבון כתב לי x שווה 3, x שווה 2. אני מעביר אגף x מינוס 3, אני מעביר אגף x מינוס 2, אבל אם אני פותח מהר את הסוגריים בראש, אני רואה שיש לי x בריבוע, ואני צריך 2x בריבוע, אז אני מוסיף את ה-2. אלה איזונים קטנים, אני קורא לזה fine-tuning, שאנחנו צריכים לדעת לבצע. שימו לב ל-x בריבוע מינוס 4, רובנו כמובן לא צריכים לזה מחשבון, ואנחנו יודעים מיד שזה נוסחת כפל מקוצר, a בריבוע פחות b בריבוע, ובכל זאת, אם שכחנו, מוד 5-3, הפעם נכניס ב- a את 1, ב-b נכניס את 0, כי המקדם של x לא קיים, ונכניס עכשיו את מינוס 4, המחשבון פותר לנו ומקבל 2 ומינוס 2, אני כותב 2, כותב מינוס 2, ומעביר אגפים, והמחשבון עשה לנו גם את זה. אוקיי, בואו נסתכל פה. שימו לב שהפעם המקדם הוא כבר לא 1, נתתי פה בהתחלה שהמקדם 1, אחרי זה שהמקדם 2, זה לא כזה משנה לנו ברגע שאנחנו עובדים במחשבון. שימו לב מה יקרה הפעם, מוד 5-3, אני מכניס את המקדמים, 2 שווה, 5 שווה, 3 שווה. והמחשבון נותן לי תוצאה אחת, x שווה מינוס 1, תוצאה שנייה, x שווה מינוס 3 חצאי. לגבי המינוס 1 זה לא חדש, כמו מקודם, אני מעביר אגף, x פלוס 1. לגבי השבר אני עושה שתי פעולות. אני קודם כל מכפיל ב-2, כמו שאוהבים להגיד, כפל בהצלבה. אני מקבל 2x שווה מינוס 3, ואז אני מעביר את ה-3 אגף. איזה יופי. אוקיי, אכן תכמון גדול, לא צריך להתאמץ, המחשבון בחצי שנייה נותן לנו את הסוגריים, ופשוט כותבים את זה, וזה נגמר. מה לגבי 3a בריבוע מינוס 16a פחות 12? מוד 5-3, מקדמים מהירים, 3 שווה, אפשר גם ללחוץ על זה מינוס 16, למרות שאני אישית פחות אוהב, שווה ומינוס 12 שווה. שווה, x שווה 6, במקרה הזה a שווה 6, ו... a שווה מינוס 2/3, את ה-6 מעבירים אגף a מינוס 6, את ה-3 קודם כל מכפילים, אז מקבלים 3a שווה מינוס 2, ואז מעבירים אגף. יופי, מה לגבי 4x בריבוע מינוס 9, מוד 5-3? אז כמובן שרובנו יודעים שזה מיד 2x מינוס 3 ו-2x פלוס 3, אבל אם לא, אז זה בסדר גמור. המקדמים 4 שווה, אחר כך 0 שווה, ומינוס 9 שווה.
והוא אומר לנו שלושה חצאים ומינוס שלושה חצאים, אני קודם כל מכפיל בשתיים, כפל בהצלבה שני x שווה שלוש, ואז מעביר אגף את המינוס שלוש, מכפיל בשתיים, שתי x שווה מינוס שלוש, ואז מעביר אגף. שוב, שני התרגילים הבאים שאנחנו נפתור, אלה תרגילים שבהם היה ניתן לצמצם. אפשר פה לשים לב שאפשר לצמצם ב-2, ואפשר לשים לב שבתרגיל הבא אפשר לצמצם ב-4. אבל נניח ולא שמנו לב, אז מוד 5-3, מכניסים את המקדמים, 8 שווה מינוס 30 שווה שווה. התשובות הן 3 חצאים ומינוס 5 חצאים. אני מכפיל ב-2, אני מקבל 2n, מעביר אגף, 2n מינוס 3. מכפיל ב-2, מקבל 2n, מעביר אגף, 2n ועוד 5. אבל מהר מאוד אני רואה שאם אני אכפיל 2 ב-2, זה יהיה 4, ואני זקוק ל-8. הנה הפיינטיונינג, הנה הדיוק, הנה הבקרה העצמית על עצמנו, כך שאנחנו לא מבצעים את הטעויות. אותו דבר כאן, אפשר להוציא 3 קודם כל גורם משותף. אני מדגיש להוציא אותו גורם משותף ולא לצמצם אותו, כי כרגע אנחנו בתבנית ולא במשוואה. מוד 5-3, אבל נגיד ולא עשינו את זה, ואני מכניס את המקדמים, 12 שווה, 4 שווה, מינוס 8 שווה שווה, 2/3, מינוס 1. נכפיל ב-3, נקבל 3x, נעביר אגף, 3x מינוס 2, מינוס 1, נעביר אגף x פלוס 1, אבל אם נפתח סוגריים, נקבל 3x בריבוע, אנחנו צריכים 12x בריבוע, אז אנחנו מוסיפים את ה-4. עוד תרגיל שהוא בעצם גם נוסחת כפל מקוצר, חלקנו רואים שזה מיידית x מינוס 3 בריבוע, אבל נגיד ולא, שימו לב שפה כשעושים מוד 5-3, בגלל שזה נוסחת כפל מקוצר, 1 שווה מינוס 6 שווה 9 שווה, שימו לב שהמחשבון נותן רק תוצאה אחת, רק x שווה 3. כשהוא נותן רק תוצאה אחת, אנחנו יודעים בעצם שהוא מתכוון לשתי תוצאות, וכמובן 3 בעצם פעמיים, אני מעביר אגף, x מינוס 3, ומוסיף בריבוע. שלושת הדוגמאות האחרונות, מאוד מאוד חשובות, גורמים להרבה הרבה בלבול בקרב תלמידים. פתאום יש לנו שתי נעלמים באותה תבנית, x ו-y למשל, או t ו-k, זה קורה הרבה. אז לא להיבהל, נדבר על זה. אם אני מסתכל על התרגיל מהכיוון הזה, אז יש לנו x הוא המוביל ו-y הוא הנגרר. אם אני מסתכל על אותו תרגיל, שימו לב, ואני מתחיל מה-y, אז y הוא המוביל ו-x הוא הנגרר. זה חשוב להבין מי, המוביל ומי הנגרר, תכף תבינו למה. אז אני עושה מוד 5-3, ואני מתחיל 6 שווה 59 שווה 45 שווה שווה. היות וה-x הוא המוביל, אז אני כותב x שווה למינוס 5 שישיות ו-x שווה למינוס 9. מכפיל, מקבל 6x, מעביר אגף ועוד 5, ומעביר אגף 9. ואז אני לא שוכח להוסיף את הנגרר. כלומר, אני מכפיל ב-6, מקבל 6x, מעביר אגף פלוס 5, ומוסיף את ה-y. מעביר אגף פלוס 9, ומוסיף את ה-y. בצורה כזאת, אני שומר על השקילות המתמטית, ורק משנה את הנראות המתמטית, ואני כמובן תמיד יכול לפתוח סוגריים ולראות שאני צודק. אותו דבר, רק הפעם ההפך, הפעם אני מחליט ש-y הוא המוביל ו-x הוא הנגרר. אז מוד 5-3, שימו לב, אני מציב 45 שווה, 59 שווה, ו-6 שווה שווה. הפעם אני מקבל y שווה מינוס צ'יט, y הוא המוביל, ולכן y שווה מינוס צ'יט, או ש-y הוא המוביל, y שווה למינוס 6 חמישיות. נו, אתם בטח מבינים מה יקרה כרגע. אני אכפיל ב-9, יעביר אגף ואוסיף לו את ה-x, נכון? 9y ועוד 1, 1 מה? 1x. 5y ועוד 6, 6 מה? 6x. האחרון, שוב פעם, נוסחת כפל מקוצר. חלקנו רואים את זה, חלקנו לא, זה בסדר. מוד 5-3. שימו לב שה-x הוא המוביל, y הוא הנגרר. 4 שווה, מינוס 12 שווה. כתבתי בטעות מינוס 2, אז נעשה delete, מינוס 12 שווה, ו-9 שווה שווה. המחשבון נותן רק תוצאה אחת, שימו לב, אני כותב x שווה 3 חצאים, רק תוצאה אחת, אני יודע שזה שתי תוצאות, אני מכפיל, אני מקבל 2x שווה 3, מעביר אגף, אז 2x פחות 3, 3 מה? 3y ובריבוע. אוקיי, אז יש לכם פה שיטה מעולה, תשתמשו במחשבונים שלכם, תעשו את הבקרות הדרושות,
וזה בהחלט בהחלט לגיטימי, זה טוב, תלמדו לייצר סוגריים. סוגריים זה אבן הפינה היסודית ביותר ליצירת סדר בתוך המתמטיקה, סדר בתוך הבלגן המתמטי בעזרת סוגריים. ביי יוש.